גם אני תות. גם אני. שלום, שמי אריאלה ואני מפקדת יחידת התנועה ברמת השרון, יחידת המתנדבים של רמת השרון, אשר בעצם עוסקים באכיפת חוקי התנועה, בהכוונות, בכל מה שקשור לאירועים של רמת השרון. ובמניעת תאונות דרכים בעיקר, בהחלט. אנו זקוקים לכמה שיותר מתנדבים שיבואו ויעזרו לנו ויגדילו בעצם את התנועה, את הצוות של התנועה. מה שכן, אנחנו עובדים במדים, וכל אחד מכם בעצם נעשה כשוטר ברגע שהוא עולה על מדים, עובר את כל ההכשרה ויוצא לדרך. אנו זקוקים לכם, בואו בהמוניכם. בואו אלינו בהמוניכם.